המלחמה הותירה אחריה לא רק פצועים בשטח, אלא גם מעגלים רחבים של אנשים שמתמודדים עם עומס רגשי, חרדה ושחיקה. בני זוג של לוחמים, הורים לחיילים ובני משפחותיהם. מתוך הצורך הזה הוקם מרכז בריאות הוויה וחוויה, שמעניק ליווי וטיפול רגשי לאנשים שנפגעו מהשלכות התקופה. איתנו מלי אבן שושן וגיא מסד, מייסדי המרכז. שלום לכם, מה שלומכם? שלום. אז איך נולד הרעיון הזה, של הדבר החשוב הזה שאתם עושים? אז שנינו סגני אלופים לשעבר, שהפכנו... אתם בלי הדרגות, אז לא ידעתי. כן. הפכנו להיות מטפלים. מלי מגיעה מעולמות הרפלקסולוגיה, ארומתרפיה, וייעוץ בתזונה טבעית. אני מגיע מעולמות של ה-NLP, הגישה של דוקטור נאדר בוטו וריברסינג. ריברסינג זה שנושמים הרבה פעמים, נכון? זה נשימה מעגלית מודעת. יפה, יפה. אני זוכר, עשיתי את זה פעם, זו חוויה גדולה. נכון. אחרי ה7 באוקטובר, מלי התנדבה בשיקום בשיבא, ואני התגייסתי כקצין נפגעים של בתי חולים שיבא ואיכילוב, וליווינו פצועים ומשפחות. לצערנו, ב6 באפריל 24, הבן של מלי, אמיתי אבן שושן, זכרו לברכה, נפל בקרבות בציר הלוגיסטי. וגם ההתמודדות הפרטית, העצב שלנו, וגם מה שחווינו בבתי החולים, עזרנו להבין שיש צורך באיזשהו מענה שאליו זקוקים האנשים, המשפחות, המתמודדים, והקמנו את המרכז כדי לתת מענה לעם ישראל. הרבה אנשים מדברים על לוחמים, נכון? שם אני חושב אולי הבעיה הגדולה, גם לא תמיד רואים את הבעיות האלה, זה משהו פנימי. אין לוחם לטעמי שלא עבר איזה טלטול, גם אם הוא חזר כביכול בריא ושלם כביכול הביתה, ובטח האנשים האלה מגיעים גם אליכם, אתם מטפלים בהם. הלוחמים מגיעים אלינו, אנשי מילואים, אבל לא רק הם. תחשוב על האימא הזאת שהלוחם שלה נמצא עכשיו בשדה הקרב עדיין, אנחנו עדיין בלחימה. נכון. והיא נדרשת בעבודה שלה להמשיך את חייה כרגיל. ואף אחד לא מבין את המשמעות שלא לישון בלילה, שלא לתפקד, של לחכות לטלפון יום-יום. וזה אימהות של לוחמים, זה בני בנות זוג, זה סבים וסבתות, זה הדודים, זה הדודים של משפחות שכולות, המשפחות של הפצועים. אנחנו בשיבא ראינו את כל עם ישראל נמצא שם. ואני תמיד אומרת שאפילו רות ממושב עזריאל היא נפגעת מלחמה. כי המדריך שלה בבני עקיבא, אמיתי, נפל. ולשמוע את הזעקות שלה והטראומה שלה מהנפילה שלו, זה משהו שאי אפשר לשכוח. וזה משאיר טראומה. ובעצם כל מי שחווה את החוויות של המלחמה פה, בין אם זה את ההפצצות ובין אם זה את הדברים האחרים, הוא בעצם נפגע מלחמה. והניסיון האישי שלך גם, הוא יכול להיות תרומה גדולה לאדם שבא ומבקש את אותה עזרה, לבאמת בריאות נפשית ורוחנית. ניסיון האישי של שנינו. נכון. גם בחוויות שגיא חווה בשיבא, וגם אני מה שראיתי בטיפול בפצועים הקשים, וגם המשפחות, וגם עצם היותי אימא ל3 חיילים, ואח שלי שגם כן שרת בעזה, הפחד והחרדה הזאת הם משהו שאי אפשר לתרגם אותו במילים. ממש. אז בוא נגיד, מה מיוחד בטיפול שלכם, שהוא שונה משאר הטיפולים, כי הרבה מציעים טיפולים רגשיים כאלה ואחרים למשפחות, לחיילים. אז אנחנו עושים 2 דברים מאוד מיוחדים. קודם כל, אצלנו אין בירוקרטיה, לא צריך להוכיח שום דבר. באתר שלנו יש רשימה מי הם האנשים שמתמודדים עם השפעות המלחמה, כן. ומי שמגיע אלינו מקבל את הטיפול בעלות של 199 שקלים לשעת טיפול. זה דבר אחד. זה הכל. זה הכל. בלי להוכיח שום דבר, רק לשמוע את הסיפור, התקבלת או התקבלת. הדבר השני, שאנחנו יצרנו פרוטוקול טיפולי מאוד ייחודי בארץ, שבו כמובן המטופל נמצא במרכז. אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהאדם הוא המומחה הכי גדול של הבריאות, העושר והמימוש העצמי שלו, וכל התהליך נועד כדי לעזור לאדם להיזכר במומחיות הזאת, שיעזור לו להשתמש בה מחדש, ויחד עם מגוון של מטפלים ומגוון גישות, אנחנו מלווים את האדם ועוזרים לו לצמוח מחדש, להתחבר לעצמו מחדש. המרכז מנציח את זכרו של, נכון, אמיתי אבן שושן, זכרו לברכה. מי היה אמיתי, איך הערכים שלו באים לידי ביטוי במקום הזה? אמיתי הוא הילד השלישי שלנו, בן 4, והוא ילד של חיבורים. הוא היה ילד שמצד אחד הוא היה מאוד רוחני, מאוד מחובר ליהדות ולתורה. הוא למד בישיבה הגבוהה בעלי והוא היה בן תורה. ומצד שני, הוא חיבר בין כל הסוגים של האנשים והאוכלוסיות, וכולם הרגישו איתו בנוח. מאוד היה חשוב לו להנגיש את התורה ואת אהבת עם ישראל. זה ילד שאהב את ארץ ישראל, זה ילד שאהב לטייל בארץ ישראל, וילד שראה את הייעוד שלו כלוחם, כאחד שעושה שירות משמעותי.
ובעצם המרכז הוא פתוח לכל סוגי האוכלוסייה, לכל סוגי האנשים. אמיתי היה הפרזנטור שלי, כשפתחתי את נשימה לי, כשיצאתי לאזרחות. הוא נמצא שם בתוך התמונות באתר, והוא בעצם עליו ניסיתי את רוב הדברים שאנחנו עושים היום במרכז. ואני חושבת שהוא ילד של חיים. אין משהו שלא היה משמח אותו יותר מאשר להביא עוד חיים ולהביא שמחה לעם ישראל. אז אני רוצה לדעת שמי שיש לו חשש, אתה יודע, אנשים ככה ללכת לטיפול, לא כך נעים, יש חששות, אולי מתביישים, אני לא יודע מה אתה יכול להגיד להם, ואיך מגיעים אליכם. כן. אז קודם כל, מהניסיון האישי שלנו, העבודה עם קושי יכולה להיות מאוד מאתגרת, אבל יש בה פוטנציאל של צמיחה מאוד גדול, ואנחנו יודעים לעשות את זה ואוהבים לעשות את זה. ברוך השם. וחוץ מזה, יש אתר, יש פייסבוק, יש מספר טלפון, אפשר לעשות שיחה ככה בלי להתחייב, שישמעו, שיכירו אותנו, אפשר לבוא לבקר, ואפשר לבוא לפגישת היכרות עם עלות סמלית של 199 שקלים. לא טוב, אל תמשיך. אז איך מגיעים אליכם? כמו שאמרתי, עוד דרך האתר שלנו, רושמים את השם, מרכז בריאות, הוויה וחוויה, ומגיעים לכל... מרכז בריאות, הוויה וחוויה. בריאות בראשי תיבות. בריאות בראשי תיבות. לפי הרמב"ם. נכון, כי הרמב"ם... הולם רוגזו, ימעיט אוכלו, וירבה תנועתו. יפה מאוד. ראית? אני תלמיד מצטיין, לפני שהתחלתי את הקורס. ויש לנו מספר טלפון. קדימה. 054 כן. 7755 141. תגיד את זה עוד פעם לאט. 054 7755 141. קדימה להגיע אליכם במהרה. תודה רבה שבאתם.